בחיים של כולנו מגיע הרגע שאפשר להפסיק לחיות לבד ולהתחיל לענות מאין ספור רגעים שהופכים את החיים לחוויה גדולה יותר, במיוחד יחד. נחמד שאפשר לבחור מאיזו מוזיקה ליהנות. נחמד הרבה יותר שאפשר לבחור עם מי ליהנות ממנה. אבל עם 500 חברים בהופעה באודיטוריום מפואר, זו כבר הנאה צרופה. שפע של מופעי תרבות, תיאטרון ומוזיקה, עם אומנים מן השורה הראשונה בישראל. אומנות היא מזון לנשמה, וכשיש עם מי לחלוק אותה, זו כבר סעודת מלכים לנפש. וכשיוצרים בקבוצה, ההשראה הופכת ליצירה בלתי נשכחת. לקרוא ספר טוב זה תענוג. הארון התרומם על בעונותיו. לקרוא עם חברים בקול רם זו כבר חוויה. וכשמסביב 50,000 ספרים, זו חוויה כפולה ומכופלת. ספורט, מתכון בדוק לבריאות ולהרגשה טובה. וכשעושים אותו יחד, זו כבר סגולה לאריכות ימים. מגוון רחב של פעילויות פנאי זה תענוג. אבל הניצחונות הקטנים הופכים אותם לתענוג שאין שני לו. טוב שיש רופא אישי שמכיר אותך. טוב יותר כשיש לך צוות רפואי שלם שמכיר אותך כמו משפחה. עם תוכנית מתקדמת ויחידה מסוגה לרפואה מונעת, ועם מרפאות קרובות לדיירים, המאפשרות טיפול בתוך שניות מכל הלב. 1,000 דיירים שהם חברים לדרך. 5 בתים בלב ריאות ירוקות. אין כמו האווירה של כפר סבא הירוקה, עם הבתים המוארים והעיצוב החדשני. אין כמו איכות החיים, המדשאות המטופחות והאושר התרבותי של הדרים כפר סבא. אין כמו לגור בבית גדול על גבעה, בלב הפרדסים והשדות של עמק חפר. אין כמו לחיות בדירות מרווחות, באקלים האידיאלי של דרום השפלה. ואין כמו להתעורר בכל בוקר לחלום, ולחיות בנוף פסטורלי, לחוף הכנרת. רשת בית בכפר, הרשת הפרטית הגדולה בישראל לדיור מוגן, מזמינה אתכם ליהנות מכל מה שיש לעולם הדיור המוגן להציע, ברמה הגבוהה ביותר. כל היתרונות יחד. בית בכפר, טוב לנו יחד.